מולה יקירי, לברך אותך זה לברך את כל התיאטרון העברי. לברך אותך זה לברך כמעט את כל ההיסטוריה של התיאטרון העברי. זה לברך את השחקן הרציני, הממושמע. זה לברך את השחקן שמקדיש את כל חייו לבמה. אני אוהבת אותך, מולה, כפי שאתה אוהב תפוחי אדמה. וזה הרבה. מאסטרו, בבקשה. Hello, Shmuel. Ken, hello, Shmuel. Tov lachzor havaita kdei lomar shalom. Ze metzuyon, Shmuelik, ata kan. Shmuelik, kol shnotecha befanecha lo shinu. Av yom kvar yesh li. Chorret kiba tizmoret Shir yashan asher shamanu kan mizman Mi makir chevraya Derech leazkir chevraya Doli kvar lo telet yoter mikan Az נעלמתי מרחוב השמחה פה אל תוך ינאי חני עכשיו כשחזרתי לרחוב השמחה פה אני גם כן חוזרת אל אותם הזמנים הלו kosol ya ino kretol ayno kvare mod nekhnaim le kamovan al hey asman do khek khavraya no le rakenze khek khavraya goli parlo tele yoter goli parlo tele yoter goli parlo tele ועכשיו אני מזמינה לתת את השרביט לשחקנית התיאטרון הקאמרי ידידתי עדנה פלידל. כמה ספקות, חרדות ואיסורים אנחנו השחקנים עוברים כדי לזכות באותם רגעים של התרוממות רוח, אהבה, אושר ואולי חג. כמה ספורים ונדירים הימים שבהם אנחנו יכולים להניח את ראשנו על הקר באחת אחרי חצות, וכשכולם מסביב נרדמו ללחוש לעצמנו באוזן, היום זה באמת קרה. היום המפלצת הייתה יותר קסומה מאשר אכזרית. אבל כל הדברים האלה אינם תופסים כשמדובר בחתננו השחקן שמואל רודנסקי. כי שמואל רודנסקי, הנקרא בפי ידידיו מולה, קם לו משנתו מדי בוקר, משפשף את עיניו, תואם כזית ומכריז אשראי שחקן אני.
לפני כך וכך שנים, בסמרגון אשר בליטה, ניגש ילד יהודי צמוק ורזה אל ראובן וגיטל ואמר להם, אבא ואמא יקרים, החלטה גמלה בליבי, אני עולה לארץ ישראל ומצטרף שם לתיאטרון. נפלו ראובן וגיטל על צווארו, הזילו דמעה ואמרו, הכיצד זה? גם ארץ ישראל וגם תיאטרון? אולי תוותר לפחות על אחד מהם. אז ענה להם הנער בלשון חדה כתער, במדבר פרדס אצמיח, תיאטרון משממה אפריח, אולי אהיה שחקן רזה, אבל תמיד שחקן עברי גאה. והיום אתה הולך ברחוב ומולך ספק צועד, ספק מרחף מול הרודנסקי, כשעל זרועו תלויה זוגתו ניורה שתחיה. והוא כחתן אשר יצא זה עתה מן החופה, כולו וכל יום בשבילו יום חג ויום טוב, או לכל הפחות שבת. ואתה שואל אותו מולקה, הרי היום זה סתם יום רביעי, הפרוסטר מטווח. והוא עונה את אשר הבטחתי לראובן וגיטל, אני חייב לקיים יום יום. והוא מפריח נשיקה וממשיך בדרכו, ספק צועד, ספק מרקד. או שזה אולי נדמה לנו, אה מולקה? ברשותכם ולכבודכם, אזמין עכשיו את ליאורה ריבלין, השחקנית, ידידתנו. עולה את המיקרופון. אני אשיר שיר, ארס, מתוך ההצגה "נפש יהודי". השיר נכתב על ידי המשורר הנגר מרדכי גבירטיג. Talmid Chochem Unagin Eiter Seh